In America, they're doing this new young group just like we have here. באמריקה יש קבוצה צעירה חדשה, ממש כמו שיש לנו כאן. And some of the members from the young group are going into the virtual group that I came out of. וכמה מהחבר'ה של הקבוצה הצעירה הולכים לקבוצה הווירטואלית שממנה אני הגעתי. Now, just in every gathering, there's always one or two wise guys. בכל התכנסות יש תמיד איזה אחד או שניים חכמים כאלה. Learned individuals that have been around and know a lot of sources. אנשים עם הרבה ידע שהיו בכל מיני מקומות. I was wondering if you could speak to the virtual group now about the importance of following only BB material. אני רוצה שתדבר עכשיו אולי על החשיבות לקבוצה הווירטואלית של לעקוב רק אחרי החומרים שבאים מתוך בני ברוך. Because we do have one or two individuals that are trying to introduce other sources that do not belong. כי יש לנו שם כמה אנשים שמנסים להציג חומרים שהם לא קשורים, הם באים ממקורות אחרים. אנחנו לומדים רק מתוך משה רבינו, שזה תורה, אפשר להגיד ספר יצירה, שזה אברהם אבינו, אם מישהו יכול להבין מה שכתוב שם. תנ"ך, זאת אומרת, כן? משניות, גמרא, ספר הזוהר, כתבי הארי, יכול להיות כתבים מהרבנים מבעל שם טוב ועד נגיד 118, אולי קצת 19, ואחר כך בעל הסולם, רב קוק, רבש. אלו הכתבים שאין שום בעיה, אפשר ללמוד אותם ולהאמין למחברים שהם כולם ממש כתבו מתוך דבקות בכוח עליון. היתר גם כן היו עוד מלא מקובלים, אבל סגנון לא טוב. רמח"ל עצום, אבל סגנון שלו קצת שונה. הוא גדול מאוד, אין שום... ואני נהנה נגיד לקרוא אותו, ללמוד אותו. אבל שפה קצת אחרת. ולכן אנחנו לא לומדים אותו. שזה מבלבל אותנו. יש לנו מלא עבודה בהפצה, שזה לא הפצה, זה תיקון שלנו בעצם. כן, רק קוראים לזה הפצה. ולכן זהו. עכשיו, אני לא יודע איזה מקורות הם שם מושכים. אני לא יודע איזה... יש מלא מקורות. זרים וגם כן מתוך יהדות ובכלל. אני לא ממליץ בכלל שום דבר חוץ מבעל הסולם ורבש. אם כבר אנחנו רוצים להיות בטוחים, שני מקורות האלה בלבד. וזה מספיק לאדם כדי להגיע להכל. זוהר עם פירוש סולם, יש לך זוהר, וכל היתר, לא חסר כלום. אז מי שמפזר חומר ממקורות האחרים, אז צריכים לראות עד כמה שזה מועיל. אני בעצמי, אני מוכן לקרוא איזה פסוקים, איזה דברים מהרבנים אחרים, כולם עד 119 היו בעלי השגה. כדאי לקרוא ולראות מה קורה שם. אבל שוב, זה רק מתוך זה שאנחנו מייצבים את עצמנו לפי כתבי בעל הסולם ורבש. כך זה. ואם ישנם כאלה שבא להם לבלבל אותנו עם המקורות אחרים, אז הייתי זורק מיד האנשים האלו. כל העבודה שלנו בעיקר זה לסנן את עצמנו מכל העולם ומכל ההפרעות. לא. כי במיוחד, זה חלק מהעבודה שלנו, במיוחד שאנחנו מייצבים את עצמנו נקיים מכל ההשפעה הזרה, זה חלק גדול מהתיקון הכלי שלנו. זהו. חלק גדול.
ואם אתם כבר הולכים לכל מיני מקורות, אז שיהיה לכם בזה באמת צורך ושמירה. אני קורא כל מיני חדשות, כל מיני דברים, שומע. למה? אני צריך את זה לבלוג שלי נגיד. אבל גם כן במידה שזה נותן משהו. שאני צריך את זה לצורך הפצה נגיד. זה הכל. מה פשוט? עכשיו בהפצה ליהודים יש הרבה מקרים שצריכים להיכנס לכל מיני קהילות שם, ויש שם רבנים לפעמים, שאנשים שלנו מתפעלים איך שיפה הם מסבירים, ודומה בכלל משהו קרוב עלינו. אז מה לעשות עם זה? זו תופעה כבר מתחילה להיות. אני לא יודע מה לעשות עם זה. קודם כל, אני לא יודע איפה הם נתקלים בכאלו דברים, אבל נגיד, כשאני מבין אותם, אם הם נמצאים פתאום באיזה אספות, באיזה אירועים, ששם גם כן אנשי דת, תורה, מדברים, אז הם יכולים להתבלבל, כי לפי מה שהם מדברים, זה הכל נשמע יפה וטוב, כי תורה אחד היא, תלוי איך אדם מפרש, זה כל הבעיה. לכן אם אני שומע מה שהוא אומר, זה אני שומע, ואני מתרגם את זה לפי השמיעה, לפי מה שאני מבין שקורה באדם שהוא כך מדבר, על אהבה, על חיבור, על השפעה, על כל מיני דברים, כן? אני יכול גם כן לפרש תורה ומצוות, מה זה אצלי? אצלי זה תורה, זה האור מחזיר למוטף, ומצוות זה הרצונות שהם היו שבורים, אגואיסטים, ועכשיו אני הולך ומתקן אותם. שאלה עד כמה שאחרים גם כן חושבים שזה כך. כל העניין הוא בתכלס, במטרה. כן? לקראת מה אנחנו הולכים, בשביל מה ניתנה תורה. בזה אנחנו נראה את הקרע בינינו. או התורה ניתנה כדי להביא אותנו לאהבת לרעך כמוך, שזה כלל גדול לתורה. איפה נמשכים לכלל הזה? כן? האם אותם האנשים שמספרים על זה יפה יכולים להראות לנו כזאת קהילה, קבוצה, חיבור? כן? האם אנחנו יכולים לראות לפי הפעולות שלהם, שהם מדברים על אהבת הזולת? כן? או זה סתם מדובר על להחזיק איזה כמות אנשים מסוימת באיזה צורה שנוחה להם, שהם חושבים שזאת המטרה. העניין הוא מאוד פשוט. העניין הוא מאוד פשוט. הבירור הוא אחד. אהבת לרעך כמוך, זאת המטרה. אנחנו צריכים בשביל זה לעבוד. להגיע לזה, לבדוק את עצמנו כלפי זה, או כלפי מה. מה זה נקרא אצלנו אדם גדול? מה הוא? שיודע כמה דפים שם בספרים, או ששינה את עצמו, תיקן את עצמו. אבל ביני לבין שירגישו את זה, אנחנו צריכים להתקדם ולראות עד כמה שישנם עיוותים האלה ביהדות מתוך הגלות, מתוך חורבן, שאפילו תלמידי רבי עקיבא נפלו מ"ואהבת לרעך כמוך" לשנאת חינם, מכל שכן כל העמך, שגם כן היו לא משהו באהבה וחיבור ביניהם. ואחר כך שאנחנו היום נמצאים עוד 2000 שנה אחרי זה, שיש לך ירידת הדורות,
אז היום אנחנו בכלל לא יודעים מה זה תורה. כל אחד מספר לך מה שהוא חושב. וכמה פסוקים קראנו כאן, גם מאותו שולחן ערוך וגם בכל מיני דברים, על מה מדובר ומה העיקר בתורה. לכן צריכים אולי לאותם האנשים, וזו בעיה של המחלקה הרוסית, אני לא יודע כמה היא עובדת בכלל, שצריכים לשלוח להם את הפסוקים האלו, שאנחנו דיברנו שם, מהשולחן ערוך שם היה, מכל מיני, וזהו, שהם יראו. זה לאותם אנשים שנמצאים שם. כן? האם מדברים על תיקון הלב, או האם מדברים על קיום גשמי. אבל זה, אני לא אבל הייתי אוסר עליהם בכלל לדבר על זה, אלא לעצמם שהם יבררו. לעצמם. אבל לדבר עם האנשים האלו, עם אנשי דת אסור. כי אתה בזה מקלקל אותם. אתה בזה לא מוסיף שלום בעולם, אלא ההפך. מביא למאבק, למלחמות. זה לא טוב. אבל הם צריכים טיפול. החבר'ה שלנו שעובדים בכאלו מקומות, בכאלו התכנסויות עם האחרים, הם צריכים לדעת איך לדבר על זה בעדינות, ולהביא מקורות שעל זה אנחנו סומכים, שזה מקובלים על כולם. זהו. עבודה עדינה. נתקלתי בה הרבה פעמים. אין סיכוי להצליח בה. אין. אלא רק לעצמו, כל אחד ואחד, שיברר מה ההבדל בין דרכנו לדרך בעל הביתים.